מנצחת. היא הביאה את האירוויזיון לישראל, נלחמה בדעות קדומות, והוכיחה שהכל אפשרי אם אתה מאוד רוצה. הדיבה הבינלאומית, דנה אינטרנשיונל. בכל הזיכרונות, מאיך שהתחלתי, עד איך שגמרתי, אני לא יודעת מה חושבים אחרים על הדרך שבה הלכתי, לא חשוב לי שלתי, נפלתי וקמתי. צדק ויפשע נראים די דומה אחרי כל הדברים שעשיתי. יום ולילה אותם כוכבים מהחומות שבניתי. אני לא יודעת מה חושבים אחרים על הדרך שבה הלכתי, לא חשוב לי מה המסע המושלם.